וואו, וואו, מה זה מכניס במערכת יחסים. כאילו פתאום, לא כל פעם שמשהו מפריע לי זה ריב, ולא כל פעם שמשהו מפריע לא זה ריב. זה כזה ממש, כי אין מה לעשות, פשוט מערכת יחסים היא כל כך טעונה ברגש, שכל כך הרבה פעמים, כאילו, מספיק שאחד מהצדדים לא מסונכן עם השני, זה ישר פוגע. זה לא חייב להיות ככה. איזושהי מילה, אפילו, אתה אומר, אני אומר לאחותי מילה, והיא כבר מתעצבנת, כאילו ההורים אמרו לה את זה, כאילו, כי היא כבר מכירה את השיח ואת הוויכוח, והכל מאוד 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 זה הכל, נכון, ממש טעון ברגש. זה גם דברים שקורים במערכות יחסים זוגיות, אגב, שכזה הרבה דברים שיכולים לעבור פה. במערכת יחסים זוגית פתאום מקבלים כזה, כי זה מין, מה זה, זה האדם הכי קרוב, כאילו, זה הבן אדם שהכנסתי אותו הכי קרוב ללב שלי, אז כאילו, פתאום יש איזושהי רגישות יתר. אבל בסוף, והנה הסוד האמיתי, כאילו, that's the whole thing. בסוף, לא משנה מי אמר לי מה, אם זה מפעיל אצלי משהו, זה שייך אליי ולא אליהם. חד משמעית, חד חלק, כאילו בסוף, תחשוב, סתם דוגמה. הבן זוג שלי יכול להגיד לי משהו ואני אתעצבן נורא. עכשיו, אני מספרת את זה כאילו זה סיפור חיצוני, אבל זה דברים שקראו לי עם ברק. הבן זוג שלי יכול להגיד לי משהו וזה יעשה לי משהו. לא יודעת, יעציב אותי, יכעיס אותי, יפגע בי, לא משנה מה. ואני, מתוך המחשבה הגשמית שלי, מתוך המוח שמנסה לפתור את זה, אני אלך מולו ואנסה לפתור את למה הוא אמר, ואיך הוא אמר, ולמה זה ככה, וטטטה, וטטטה. כשבתכלס, זה בכלל לא משנה, כי זה אצלי. אם הוא אמר משהו, וזה הפעיל משהו אצלי, זה כפתור שכבר היה קיים אצלי. אז לפני שאני בכלל מתקשרת איתו, אני רוצה שנייה לעצור ולשאול את עצמי, מה יש בתוכי שגורם לדבר? כי הרי, אם עכשיו אני אבוא וברק יגיד לי, הג'ירפה, לא יודעת, כנראה שזה לא יטלטל את עולמי. אבל אם הוא יגיד לי משהו אחר שכן פה יושב לי ויפעיל, זה שייך אליי. ואז... בתיכון היו קוראים לך פרה, והוא אומר לך, פרה? זה פרה, למשל, לא יודעת מה. או כאילו... אז בדיוק, בסוף, כשמישהו אומר לי משהו וזה פוגע בי, הדבר הראשון שזה מסמן לי זה שיש לי כפתור משלי, שהוא קיים אצלי, בלי קשר לנוכחותו של האדם בחיי. האדם הזה שאמר את זה. יש לי כפתור שהוא שלי, מבפנים, וזה בסוף... תחשוב איזו הזדמנות זאת. מישהו אמר לי משהו ונפגעתי, זה הזמנה להגיד, כאילו, זה הזמנה של הכפתור לכזה לריפוי. רגע, גיליתי משהו אצלי שרגיש, ואולי כדי שאני אתבונן עליו ואני שנייה ארפא אותו. עכשיו, כמה שאני אומרת את זה וכאילו זה יכול להיות לא קל, כי כשהרגיש מופעל, הרגיש מופעל. הכפתור מופעל, ואתה כבר בתוך זה. אתה בתוך זה. אתה לא שם לב שזה קורה. נכון. והרבה פעמים כאילו שנייה לעשות את לנשום רגע לתוך מה שמכאיב, בין אם זה משהו שפגע בי, משהו שהכיס אותי, לנשום רגע לדבר הזה, ושנייה לעשות סטפ בק, וכאילו להתבונן על זה מבחוץ, ואז באמת לאפשר לעצמי להעביר את זה ריפוי, זה תהליך, וזה תהליך של חיים שלמים. לפעמים בקליניקה המתאמנות שלי אומרות לי, נו מה, אבל עדי, עד שהצלחתי לזה עכשיו עוד פעם משהו, כאילו, נדפק, נשמה, ברגע שהתחלת לעבור התפתחות, זהו. עכשיו, נדפק את זה כמובן במרכאות, כי כאילו, I wouldn't have it any other way, כאילו, אין כיף יותר מלחיות את החיים בעירות. בצלילות, כאילו בחיבור למי שאני. נכון, בלהבין מי אני, מה זה העולם, ולא להיות כזה בתוך מה שנקרא, מה שאנחנו קוראים לו המטריקס, כזה להיות בתוך אז זה כאילו לרגעים כואב, אבל זה הכואב הכי מתגמל שיש. זה כאילו חוויה של, אולי, תוך כדי שאני מדברת, אני קולטת שאני ממש מזדחלת פה אחרי המסעית, לא? אולי אני יכולה לעבור לנתיב השמאלי, למשל, ואז יהיה לנו כיף. תכף נגלה. צריך כאילו לתת וצריך להיות מחויבת, וגם בזוגיות שלנו נגיד. אנחנו מקבלים מלא פידבקים על כזה, איזה כיף לכם וזה וביחד וזה. נכון, אבל כאילו אנחנו מאוד מנהלים את הזמנים שלנו בצורה כזאת שהביחד שלנו מטופח ומושקע, אבל אף פעם לא עולה על, כאילו, על מה שחשוב לכל אחד, כאילו לכל אינדיבידואל. יש לזה גם את הצדדים האלה. בסוף, לטוס לפורטו ריקו למשל, זה רק תוצר של הרבה מאוד כזה צעדים מאוד מחויבים שאנחנו עושים ביום יום, שעות שאנחנו עובדים, ימים, כאילו נותנים כזה את מתמודדים עם קשיים, כאילו בסוף, נגיד סתם, כשאני ואתה, אחת מהסיבות שהחלטנו לעשות את הדבר הזה, כי לפעמים אני ואתה יכולים לשבת בבית ומישהו מאיתנו מעלה איזה קושי שהוא חווה ביום יום, ויש לנו שיחה שאנחנו אומרים, פאק, אם אנשים היו יודעים את הדברים האלה, כאילו מה זה היה עושה להם? את ההתמודדויות הקטנות האלה. אז כזה, יש לנו את זה. זה לא שהכל כזה, why, go smooth all the time, וכזה. הכי לא, הפוך. אני חושב שאנחנו מרשים לעצמנו לטעות יותר מאשר שרוב האנשים מרשים לעצמם, והפוך, אנחנו חווים קשיים אולי יותר. כאילו בסוף,
בסוף ברוב המקרים כאילו אנשים שלא מצליחים, שנשארים במקום, שממשיכים לחיות את אותם חיים, זה אנשים שנמנעים מלעבור קשיים, נמנעים מלטעות, נמנעים מלעבור משברים. כן. שבצד השני שלהם זה כל הזהב.